שמה, בבית הסוהר הזה, חסלו הרבה שלקחו אותם לקצינים ולעבודות כל המינים, חדרניות וזה הכל. ביום הבאיר לקחו את הבנות שעוד אבא אחת חי מהן, לשמור סובול. ואמרו שזה החיסול, אתם צריכים לבד שאתם לקחתם אותם לעבודות שלכם, אתם ביד שלכם אתם צריכים לחסל אותם. ויצאו ביום הבאיר ביום ראשון לטייל כאילו ככה בשביל, וכל אחת עם נשק שלו גמר את הבחורה. כן. וזה היה, איך להגיד, שמחה, שהוא בעצמו גמר אותה. והיום אחת שגמרו את כל הצעירות. כן. כן. אולי את זוכרת מתי זה היה? זה היה ב-44. ב-44. חודש. זה היה סתיו, זה היה חורף, זה היה קיץ, זה היה... סתיו לא היה יכול להיות. זה היה... סתיו כבר היה, אני הייתי כבר שם. זה היה... סוף... אני באתי ביוני. זה היה בערך סוף אביב. 1940. 44.